חלודה, ואז הזמנו כאן חברה מיוחדת שעשתה ניקוי חול. זה חול בהתזה. אם אתם רואים חול לבן פה, הנה אתם רואים כאן חול, מתיזים חול, מורידים את הצבע. כשגמרנו לצבוע עם הצבע החדש, ואני הייתי כמובן כאן, התעסקנו בשחזור. אני אסביר לכם גם מה זה המספרים האלה. ואז מישהו קורא לי ואומר, רוני, תסתכל מה מוצאים כאן. עכשיו, פה יש סימני דרישת שלום שהשאיר לנו מסגר יהודי בשואה, שאין ספק שהוא היה מסגר והיה לו יד חזקה וטובה, עם איזמל. זה לא ביד, זה עם פטיש ואיזמל. עם איזמל הוא חרט מגיני דוד, שזה דרישת שלום מהשואה. זה כמו מזוזה, על דלת של קרון, כמו על דלת של אוטו, אסור לשים מזוזה. ואז מצאנו בדיוק בדלת השנייה, באותו מקום, את הסימן של הדרישת שלום של היהודי המסכן הזה שאמר, אולי מישהו יזכור אותי בשואה, אחרי השואה. וזה הסימן. פה בפנים יש 3 נקודות. לנקודות האלה יש משמעות. הרומאים, כשהם היו עושים אבני מיילג', הם היו מסמנים מתי זה נעשה, באיזה שנה זה נעשה, ואז היית יודע, נעשה מי היה האמפרור באותה שנה. לפי ה3 אנחנו יודעים שזה 1943, זה 3 נקודות. זה מ-43. מצאנו עוד אחד. אז זה היה מפולניה. יהודי היה מפולניה. מצאנו עוד אחד עם אותו סגנון, אותה